עכשיו לסיום נמצאת איתי באופן אישה מאוד מעניינת, חשוב להגיד גילוי נאות, היא הייתה בעברה מנכ"לית תנועת דרכנו, שהסתו את פרויקט דמוקרטיבי אחרי כהונתה. היא הוציאה ספר חדש בשם תור המתינות, אחרי שעברה תהליך אישי של מעבר מימין לשמאל הפוליטי, ובתוך התהליך מצאה את הכוח של המתינות. אני רוצה להגיד ערב טוב לפולי בורנשטיין. ערב שלום, טוב, שלום, לוסי, פולי, איזה שלומך? כיף להיות פה. איזה כיף שעד כאן. אני נורא מתרגשת, באמת. זה קטע. אני נורא נורא גאה במה שקרה בתנועה אחרי שאני עזבתי, ביאיה ובח ובכל מה שעשיתם. זו פעם ראשונה שאני פה בדמוקרטיבי, ואני נורא מתרגשת. אני מקסים, אגב. אגב, כחלק מהמסע שאת עשית, את מבינה בעצם את ה... פתאום את הפריחה הזאת של פרויקטים של תקשורת שהיא עצמאית, שבעצם קמים מתוך איזשהו מקום שבעצם אין להם מקום להיות בבחוץ, כי בבחוץ כבר להיות מתון זה, כן, זה לא קול. אני אגיד לך איך אני מבינה את זה. נקרא את זה בשפת הצעירים. אני חושבת שיש איזושהי מגמה, רואים אותה אגב מממשלת השינוי ועד דמוקרטיבי וכל מה שקורה באמצע, של אנשים שאומרים, מאסנו באתוסים הישנים, מאסנו בסיפורים הישנים, זה לא מתאים, זה לא מוציא אותנו מהמשבר שאנחנו מצויים בו. ומנסים לקחת את הקולות שלהם ולהשמיע אותם בערוצים אחרים. אני חושבת שהספר שלי הוא גם בעולמות האלה. וזה קולות, תראי רגע משהו על דמוקרטיבי, ולמה אני כל כך אוהבת? דמוקרטיבי היא טלוויזיה מפתיעה. את לא יודעת מה את הולכת לקבל. זאת אומרת, את פתאום מקבלת, יש לך את לוסי אריש, אבל יש לך גם את אמיליה מורוסי. את מקבלת פה אנשים מימין ומשמאל, יש פתחון פה לכולם, בסדר? ואני מאוד אוהבת את זה, כי אני חושבת שזה מעורר אמון. שזה לא שייך לאף אחד פרט לאנשים. אבל זה גם משעמם. להיות מתון, אמרו לי לאחרונה, את המילה הזה משעמם. זה נורא קשה. זה החלק הכי קשה במתינות, כי באמת היא מאוד לא סקסית, היא לא אטרקטיבית, היא משעממת. תראי, כשקמנו את דרכנו בשעתו, אני הרי הייתי שם מהיום הראשון, הקמנו את זה ביחד עם הרבה שותפים, ומההתחלה התמודדנו עם הסיפור הזה. אני אספר סיפור מצחיק, אם אני כבר בטלוויזיה. אני זוכרת שהלכתי להתייעץ עם אהוד ברק. זו הייתה הפעם הראשונה שפגשתי אותו. אמרו לי שאהוד ברק הוא לא קשוב, הוא לא איש של אנשים. לא נכון. ישב איתי 3 שעות ושמע את כל הסיפור של המעבר מכל אחד דרך V15 וההקמה של דרכנו. ואמרתי לו, אנחנו עומדים לצאת עם קמפיין חוצות ענק, ואנחנו הולכים להגיד, הרוב המתון מתעורר. הוא אמר לי, תקשיבי, כל מה שסיפרת לי, אני מת על זה. כל מה שאת אומרת נהדר, אבל תזרקו את המילה מתון, זה לא יעבוד. תמצאו מילה אחרת. אמרתי לו, הכל מודפס, זה כבר עוד שנייה זה עולה. אז המילה מתון היא באמת לא מילה, כאילו היא לא מילה טובה. והמאבק הזה להפוך אותה למילה שהיא חיובית, שאנשים רוצים לשאת אותה, אבל רגע, אבל למה? Okay, למה זה כל כך חשוב? כי הסיפור הזה של שמאל וימין, בעיניי הוא קשל, אוקיי? הוא מיושן, הוא שייך למאה ה-20. כי אין שמאל וימין. כי אין, בדיוק. עכשיו, כשאני יצאתי לאיזושהי דרך, אם לא אכפת לך, אני רגע אגיד מאיפה יצאתי לדרך, בסדר? ואני אתקן, כי בהתחלה הקראת שיצאתי מימין, יצאתי מהשמאל והגעתי למרכז. ואיך זה קרה לי התהליך הזה? זה התחיל מזה שהפסדתי בבחירות 2015, בתור מי שנעלה את קמפיין V15 הגדול והמפורסם, יצאתי לחשבון נפש, וזה התחיל ממקום טקטי. אמרתי, למה אנחנו מפסידים? הרי ברור שאנחנו צודקים, והוא טועה מה הציבור הישראלי לא מבין, איך זה יכול להיות. ובמסע הזה, אחרי חיפוש אחרי התשובות, מה אנחנו לא מבינים לגבי הישראלים, ומה אנחנו לא מבינים לגבי המציאות, ככל שהעמקתי במסע הזה, ואגב, אני רוצה להגיד, המון הקשבה. המון הקשבה, את מקשיבה למתנחלים, את מקשיבה לערבים, את מקשיבה לחרדים, את עושה קבוצות ניקוד, את קשובה. ואת מגלה, הנה אחת התובנות החשובות. אף אחד בישראל לא מרגיש מנצח. כולם פה מרגישים כמו מיעוט נרדף, ששונאים אותם, שהם רדופים, שלא מקשיבים להם. יש אנשים שחושבים שהמתנחלים הם מתת, הם אדוני הארץ, הם זכוכים, הם לא מרגישים מנצחים. אף אחד לא מרגיש פה מנצח. מרגע שאתה מבין, אגב, כמי שרק עכשיו הפסיד הבחירות, שכולם פה מרגישים מפסידים, ואולי סביב האמפתיה הזאת של, את יודעת, אולי אנחנו יכולים למצוא משהו משותף, כי אף אחד לא רוצה להפסיד. כולם רוצים שמשהו מהם יבוא לידי ביטוי במדינה. בדיוק, כולם רוצים שהקול שלהם יישמע, כולם רוצים שמשהו מהם יהיה חלק מהמאפיינים של המדינה. ומסביב לדבר הזה יצאנו לדרך. וזה, אגב, זו המתינות. המתינות היא היכולת להבין שאתה לא לבד במרחב. נכון שאתה, יש לך תפיסת עולם,
יש לך קרבים אדומים, יש לך אידיאולוגיה, אבל אתה לא לבד. והמפגש הזה עם אידיאולוגיות אחרות, עם תפיסות עולם אחרות, הן מחייבות פשרה. אבל את יודעת, זה מחייב פשרה, ושוב, את יודעת, יצא לי להיות עכשיו באיזשהו פאנל, ודיברנו חברים עם קולגות מהתקשורת המיינסטרמית, ואני הייתי מהתקשורת העצמאית, וזה נראה ש... את יודעת, מי שבא ומדבר, אמרו לי בסוף הזה, אמרתי, כאילו, בואו רגע שנייה נלמד, תאהבו, אמרתי בסוף הרעיון, קודם כל תלמדו לאהוב את עצמכם לפני שאתם באים נכון. לנסות לאהוב אותי. נכון. לצורך העניין, כערבייה במדינת ישראל. ואז בסוף נאמר לי, אוי שנו, גם את עם המסרים של ה-happy, happy, joy, joy, בכל מיני שנות ה-60. ואז אמרתי, רגע, זה כזה מזלזל להגיד לבן אדם, תאהבו את עצמכם שנייה? כאילו, כערבייה במדינת ישראל, אני רואה את היהודים שונאים אחד את השני כל כך עד עצם, שאיך אני אצפה מהם בכלל שיהודים יאהבו אותי, אם הם לא מסוגלים לסבול האחד את השני. אבל הזלזול שבו נאמר, אוי, שגמת עם האהבה, זה לא היה נאמר של בואו נחבק האחד את השני, כאילו, לא, תקשיבו אחד לשני, רגע תקבלו האחד את השני. והשיח הזה לא תופס, לא בטלוויזיה המיינסטרימית, בואו נודע על האמת, לא, שימי לב, בן גביר מצא את דרכו יפה יפה, אליו המיינסטרים של הכנסת, הוא אורח קבוע בכל האולפנים, מקבל את הכי הרבה זמן שידור. בזמן שאנשים כמו בני בגין למשל, לא ממהרים להזמין אותם, שהם לצורך העניין הימין כאילו שמושתק כביכול. אבל לא מזמינים אותם, יראו את אלה שתוקפים את בני בגין. כי תקשיבי, את שמה את האצבע עכשיו בעיניי על הבעיה בדיוק. וזה גם מה שאמרתי לשמאל, כשעוד הייתי בשמאל, זה אחד התסכולים הגדולים שלי. הסיפור הזה של לאהוב אדם, אוקיי? לאהוב אדם באופן כללי, באשר הוא אדם. לאהוב ערבים, לאהוב חרדים, לאהוב מתנחלים, אתה יכול להתווכח. אתה יכול שיהיו לך יריבים אידיאולוגיים, אפילו מרים, בסדר? אבל לכבד בני אדם ולאהוב בני אדם, כי הם גם בני הארץ הזאת. ואז הייתי ניגשת לשמאל, והייתי אומרת, תקשיבו, מרוב כעס, היינו אז באופוזיציה, כן? מרוב כעס על נתניהו, מרוב כעס על הימין, מרוב, על הרדיפה, על ההסתה שהייתה, הייתה. אבל אנחנו כבר שכחנו מה אנחנו אוהבים במדינה. עכשיו, זה לא שאני לא יכולה להתחבר לזה, אני חוויתי את זה. חוויתי את תחושת בגידת המדינה. כך הרגשתי אחרי שהפסדנו ב-V15. אבל דווקא מהמקומות האלה להתחבר ולהגיד, לא, המדינה היא גם באחריותי, אני אוהב אותה, היא שלי. ואני אוסיף עוד משהו על מה שאמרת, אני כערבייה, בסדר? הסיפור של, למרות, השמאל, למרות שהוא מרגיש אשם בכיבוש, שהוא מרגיש אשם על הכיפוח של הערבים אזרחי ישראל וכולי, האשמה הזאת נורא מקשה עליו, לאהוב את המדינה, לאהוב את הישראלים, לאהוב את ישראל. וצריך להתגבר, באמת צריך להתחבר למקום, כמו שאמרת, קודם אני צריך לאהוב את עצמי, ועכשיו אני יכול לאהוב את האחר, ממקום שבו אני מאוד שלם עם עצמי. זה משהו בתהליך שאני עברתי. במובן הזה, מאוד חשוב לי מדינה יהודית ודמוקרטית. כלומר, מדינה שהיא הגשמה של החלום שלי, ודמוקרטית כי היא שוויונית לכל האזרחיה, ובנוסף, שתי מדינות. זה החזון שלי. והיום כשאת רואה את מה שאת רואה, את באמת חושבת שההגדרה הזאת יכולה להתקיים. תראי. שהיא מתקיימת בכלל? לא. קודם כל, לא, יהודית אנחנו... ודמוקרטית, את יודעת, הרי זה הוויכוח. לוסי, אנחנו במשבר נוראי. קודם כל, עד שלא יסתיים הסכסוך הישראלי-פלסטיני, יש לנו בעיה אינרנטית. בסדר? יש לנו פה בעיה אינרנטית. כי האזרחים הערבים, אזרחי ישראל, המדינה הזאת לא מגשימה את הלאומיות שלהם. בסדר? הם לא שווים ברמת הזהות, ברמת הלאומיות. גם אם תביא אותם למצב שבו הם אזרחים שווי זכויות ולא מסיתים נגדם, בכספים, בטיפול בפשיעה, בכל דבר, עדיין סמלי המדינה, נכון? עדיין הם חיים במדינה יהודית. בשבילי, הסיפור של פתרון שתי המדינות, הוא בסופו של דבר יותר אמור לפתור גם את הדבר הזה. כי כשלערבים אזרחי ישראל תהיה מדינה שבה הם אזרחים, ומדינה שהיא המולדת שלהם, בסדר? ותהיה להם אזרחות כפולה, וצריך להגיד, להרבה יהודים בעולם יש אזרחות כפולה. אז זה מבחינתי, זה הפתרון. לשם אני חותרת, ואני גם חושבת שפתרון שתי המדינות הוא הפתרון היחיד. אני לא מאמינה שהוא אפשרי בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה כיום. אני חושבת שצריך להחזיק בו כחזון, צריך להמשיך לחתור אליו. ואם את שואלת אם אנחנו היום מדינה יהודית ודמוקרטית, אנחנו היום מדינה במשבר, משבר חברתי-פוליטי הכי חריף בתולדותיה. ולכן המסר שלי, וגם בספר אני חוזרת על זה ושוב ושוב,
הסיפור של מרכז, לא מרכז במופע המפלגתי שלו, בסדר? אלא לא, לא יש עתיד. במובן של סביב... או כחול לבן, או מה שזה לא יהיה. כן, במובן של אתוס ישראלי ממורכז, מיינסטרימי, שאגב, הוא מתכתב עם הקצוות. זה בסדר שיש קצוות, אבל בסוף כולם יכולים, אני אגיד את זה בצורה אחרת. אם היינו יכולים לגשת לכל אזרחי ישראל, לנסח יחד איתם אתוס משותף, ולהגיד להם, אנחנו לא מבקשים שתהיו באתוס הזה ב-100%, אנחנו מבקשים מכם 50%. תנו לנו 50% שבהם אתם אומרים, אני ישראלי. וב-50% ניסינו לעשות את זה באמנת השיח, כולנו, כשהתקבצנו באותו ערב. את זוכרת את זה? בטח שאני זוכרת. אז זה היה רגע מקסים. אגב, את היית שותפה, עוצמתית. אני חושבת שלא סתם יצא ממך באותו רגע, זה גם היה רגע בזמן שהשיח היה, באמת, הוא היה... אז עכשיו אנחנו רגילים כבר. אז לא אמנו לאיזה תאומות הוא יכול להגיע. אז אמרו לי שאני אזויה בכלל שאני מדברת על הדברים האלה, ושאני דרמטית. אבל את מצטרפת ליוזמה, את יודעת, היא לא הייתה ברורה מאליה, כי מי שהוביל אותה בסוף זה היה דרכנו ואניס, שאני באתי מהשמאל, בסדר, ודרכנו דיברה בשם הרוב המתון, ועודד רביבי שבא מאפרת, מעבר לקו הירוק. זה לא היה, זה לכאורה היה כאילו, כמו שאמרת, לוי דווי, אהבה והכל, אבל זה היה לא בקונצנזוס, היה צריך להתווכח, זה לא היה מובן מאליו. ואם את זוכרת, לוסי, כי היית חלק, על האמנה הזאת בסוף חתמו 24 ארגוני חברה אזרחית, כולל בני עקיבא והאגודה למען הלהט"ב, באותן חתימות. אגב, הסיפור המעניין של מה שקרה מאחורה, איך הם הסכימו בכלל לחתום אחד ליד השני, נמצא בספר, אבל זה היה הרגע שאני חושבת שעשינו מעשה. זה להגיד ששינינו משהו במציאות, צריך לא להפסיק, לשחוק את האתוס המפלג. אז יודעת, והשאלה היא, האם על הדרך כשאנחנו רואים אין ימין, אין שמאל, האם על הדרך גם המושגים האלה, איבדנו גם את האידיאולוגיה, כי הרי פעם לימין ושמאל היה אידיאולוגיה. זאת אומרת, דברים היו מאוד ברורים, השקפות עולם היו מאוד ברורות, ידענו מה, כשאתה הולך לקלפי, מה אתה שם ואיך אתה שם ומה אתה רואה, כשמה החזון שלך ביחד עם אותו פתק ששמת. היום זה לא ממש. אבל אני רגע, אני רוצה להגיד לך משהו על זה. אנחנו תמיד חשבנו ש... יכול שאנחנו לא צריכים את זה, את החזון הזה. קודם כל, אני בעד שמאל וימין, אני חושבת שצריך להמשיך להתקיים, אני חושבת שזה אידיאולוגיות חשובות, אני לא מזלזלת בהם, אני לא נמצאת שם כבר. אנחנו לא ממש מבינים מה זה האידיאולוגיות האלה, בואי. הן קצת מיושנות, אבל אני כן רוצה להגיד לך משהו. כשאת אומרת, פעם היינו הולכים ומצביעים לימין ושמאל וכו', אז אני אטען, זה משהו שחשבתי עליו לאחרונה, הכנסתי אותו בספר. אנחנו חשבנו שאנחנו מצביעים לימין ושמאל, אבל בסוף, הרבה פעמים קיבלנו, בסופו של דבר, אתוס מיינסטרימי ציוני, ממורכז, ברוח מגילת העצמאות. אז בין אם זה היה ליכוד או עבודה, או דעת בגין או רבין, בסופו של דבר, אלה פינו יישובים, אלה בנו התנחלויות. אלה יצאו למלחמות, אלה... אז אתה יודע, אנחנו אנשים רבים על ימין ושמאל, כאילו צריך להגיד, בסופו של דבר, בגדול, עד, לא יודעת מה, לפני 15-20 שנה, קיבלנו בגדול את אותו הדבר, ומה שקרה זה שהאתוס הזה, המרכזי, שאני רוצה להקים אותו מחדש ברוח אחרת, הוא זה שנשבר. זה מה שנשבר. הימין והשמאל נשארו, אבל היום אין להם כאילו שום זירה משותפת במרכז. והיום, עכשיו ברור למה הוא נשבר. אני אטען שהוא נשבר בין היתר בגלל הפנייה המאוד חדה של הליכוד למחוזות מאוד מאוד פופוליסטיים ולא ממלכתיים, אבל צריך להגיד, הוא גם נשבר, כי כולנו בעטנו בו. ואגב, בצדק... גם השמאל פנה למקומות הזויים, וגם די מתנסים ומתעלמים ממציאות שמאוד נוח להתעלם ממנה. הנה, אז זה בדיוק מה שאת אומרת. היו הרבה ציבורים במדינת ישראל שלא היו מיוצגים באתוס הזה. לא חרדים, לא ערבים, לא פריפריה, מזרחיים, יגידו לך, בסדר, יופי שהיה לכם אתוס במרכז, בסדר, ונהנתם בהכל, אבל אנחנו לא היינו שותפים בו, ולכן הבעיטה בו, בסדר, המלחמה בו, היא הייתה מוצדקת. עכשיו, הוא קרס. זה רגע מאוד דרמטי בחיים של האומה שלנו. עכשיו השאלה, מה אנחנו מקימים שם, במרחב הזה של המרכז, שהוא מעודכן, שהוא רלוונטי, שהוא מתחשב, שהוא מכיל את כל הישראלים. ולכן, רק לסיום, אני רוצה להגיד, למשל, על זה דיברתי 50-50. אני אומרת, 50% ליבה, שבה, אגב, כולם מיוצגים ומספרת את הנרטיבים של כולם, ו-50% אבל המדינה צריכה לקבל. יש פה סיפורים נפרדים, לפעמים הם סותרים. אנחנו צריכים להשקיע בזה שלכל אחד גם יהיה את המקום שלו, להיות מי שהוא, ושהסיפורים האלה יסופרו, ולא חייבים גם שכולם יהיו ב-100% באותו, כן, אותו מרכז ליבתי. פולי, איזה כיף לדבר איתך.
גם לי, גם לי, ותודה שהזמנתם אותי, באמת, אני מרגישה שסימנתי פה וי על רגע שחיכיתי לו, לחזור לך. סוג של סגירת, או פתיחת מעגל חדש, יש להגיד. תודה. פולי, תודה רבה לך. תודה לך, לוסי. הספר החדש, מסע אל המרכז.